Shalom, v'shabbat shalom l'kulam, v'l'kol mi shemanuj v'rashum l'arouz sheli b'youtube. L'chaim, l'chaim, v'l'ivrochet. Ad ההתוועדות הזאת זה התוועדות של זרב טאבס ולאו סתם ערב טאבס אלא ערב טאבס האחרון של פרשת בראשית. ערב שבת חזק וגם ערב שבת נכון להילולה של הרמב״ם הקדוש ששנת ביום ראשון בלילה ההילולה של הרמב״ם השנה ביום ראשון בלילה. וכמו שאמרנו, שהשבת הזאת גומרים את כל פרשת, כל ספר בראשית. וגם בפרשה הזאת כתוב את כל הברכות של יעקב אבינו לכל השבטים שלו החל מראובן עד בנימין. ובזכות שיש כאן בערוץ כמה וכמה מנויים חדשים שהתווספו לנו אז נספר עוד פעם את הסיפור על המשפט הזה שהדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. פעם אחת פעם אחת אז פעם אחת אז פעם אחת אז רב שלמה קרליבך הוא הלך בתל אביב והוא ראה יהודי זקן שמנקה את הרחוב. הפנים שלו היו יפות, אבל הגוף היה סבור לגמרי. וראו שהשכינה הייתה על הפנים שלו. אז הוא אמר לו שלום, והוא אמר לו במבטא פולני, עלה,
Allah him to them. Adunamado Tagilime Efata. Adunamado Animi Piacisna. Veloya Belem Lama. Kisi Pamarin Sunasu Pagans. Μίσουσε αλλιά με πιανσές να με γιαχάει. Αν τους άλλο το γίνει αήμετα με κύρ ετράπη κολόνι μου σκάλμεν. Αν το μαλοκέν αν η λαμάτητη εσλό με κόλαει Bukolai la dutuli. Vani super se bagilseva. Bagilseva. And la kotole avsvi. Kehas vutu ben svaitre. And sat kotole machane avoda. ואנו סיפר אני לבד בעולם והמשיך לנקות את הרחוב ואני שאל אותו האם אתה תוכל לומר לי משהו אחד בשמו של רבי קלמן. אז הוא אמר לו כן, ואני שואל אותו, אתה חושב שאחרי המחנות אני עוד זוכר משהו? אז הוא אמר לו כן, ואז הוא אמר, איך אני איך אני יוכל לתאר לך את קבלת השבת. אנחנו עמדנו כל הילדים ורקדנו ושרנו. והרב קיימן הוא היה באמצע, אז עמדנו מסביבו. ואז הוא אמר שגם בזמן שחשבתי שזהו ואני מתאבד. אז אני שמעתי פתאום את הקול של הרב קלמן אומר כן דלך. תזכרו תמיד שהדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. וכתוב ביום יום, כתוב שמה שהנשמה שלנו מגיעה לעולם הזה כדי לעשות טובה ליהודי או בגד מיות או ברוכניות. הנשמה שלנו הולכת לעולם הזה 70
Osmanim sana kader lanut vel yudi obegat mi oto beruhnu. Ve gam ne saper ktat la rambam. Mize aya a rambam a kadon a nesher a gadol. A rambam waya a arufe de la sultane de la melech. Vechus medes waya arufe de la melech. Azogam katabar ben farin. ואחד מהספרים המפורסמים של הרמב״ם זה היד החזקה, משנה תורה. ועכשיו נלמד מיימר של הרבי של שבת פרשת ויחי משנת תשמ"ז ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה והיו ימי יעקב שני חייו 7 שנים וארבעים ומאות שנה. וידוע הדיוק בזה. מהו עניין ויחי יעקב בארץ מצרים? דמשמע שעיקר השנים שהוא חי בהם פעם אחת, אז סמך צדק, הוא למד את זה, את הפרשה הזאת. אז הוא הלך לסבא שלו, שזה אדמו"ר הזקן בעל התניא, הוא הלך אליו ושאל אותו איך. איך, למה כתוב ש17 השנים האחרונות של יעקב אבינו הם היו 17 השנים הכי נעלות? אז אדמו"ר הזקן אמר לו, בגלל זה שהוא שלח את איתי יהודה כדי שיבנה בית כנסת ובית תלמוד ומקווה וכל הדברים האלו, אז 17 השנים האחרונות היו 17 השנים הכי טובות. עכשיו נמשיך את המים. והרי גם לפני זה היו בחיים שלו עניינים נעלים. ועד שנאמר לפני זה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו. והיינו שהיה במצב של וישב, איתי ישבות.
de menucha werd me gegeven op de straat, zal ik het paus gaan dan te vijzen hebben. ואם כן, מדוע נאמר כאן דווקא ויחי יעקב? למה כתוב דווקא פה ויחי? למה? ולא לשון אחר שמשמעו שדווקא במצרים הוא חי בריא ולכאורה היה אפשר לומר דמה שנאמר ויחי יעקב בארץ מצרים הכוונה בני כמפורש בהמשך הפסוק שוש ועשר שנה אבל בהוספה על המפורש בדברי רבינו הזקן הפירוש בזה ששנותיו הכי טובות הוא חי במצרים ערוות הארץ של הפעם. הנה עוד זאת אי אפשר לומר כן. למה? מפני שתי סיבות. הסיבה הראשונה הרי מבואר בכמה מקומות שמספר י"ז שבפסוק זה בגימטריה טוב. שמזה מובן ששנותיו הכי טובות הוא חי במצרים. כמו שכתוב במקום, בכמה מקומות ששבעת השנה אלו הם כנגד מה שכתוב בעברית פרשתנו וישב יוסף בן 17 שנה והבן שמסיום הכותב ולכי יעקב וימין יעקב שני חייו וגומר מנשמה שהחיים שלו במצרים היו העיקר מכל השנים שלו אף שבפשטות כל זה הלך רב, גם ידוע הדיוק, למה שינה הכתוב סדר מספר שנותו של יעקב מסדר הלקוח במספר שני הצדיקים שמקודם אברהם ויצחק. מספר גדול למספר קטן וכאן נקדים מספר קטן למספר גדול. 7 שנים וארבע ימים יצאנו. אך נקודת הביר בו זה
Je dois se tordre comme un brillant. Imaginez le temps que notre mort ou l'éclat de Veille nous la matin humaine. Vacant mes voyeurs batania, car l'âme talienne ride mère panne maintenant qu'un bras l'âme tortonne ride il se Vedevenen eieren de limitroën, zo bezwin la zotlesborg, durbensochtenen. De mitroën manu, de Arrive sur le matin, arrête-moi sur un coup de sauté. C'est I, et votre vous de gam, gam, Jacob, Beres Mitzrayim Dafka. Jacob. Dafka Mitzrayim. Mitzrayim Jacob, Tachlis, de laatste Lensborg, de Robert Ortenim. Jacob. Ah, laatste de Robert Jacob Avinu, Allah Khademiswaim. Venu, Mekivan, Savotayu Betalim, Elokut Betachlin. Elokut. וכמאמר האבות, אין איננו כובד. הרי מובן שעיקר החיים שלהם הוא לקיים את הכוונה לעשות לקדוש ברוך הוא דירה פה בעולם הזה. ומכיוון שתכלית הכוון לעשות לשבח דרבו תוכנים היה במצרים לכן דווקא שמה היה עיקר החיים שלי יעקב במצרים והנה ידוע שכר עבודת האדם בבירור שבע מידות חסד גבורות שפרת נסחות ויסוד ומלכות שפר. כמובן מהמבויר בתניא וכמבויר ברוך בדיבור מתחיל על תשע למית לרבי
laten me gaan zijn. Op het woorden telefoon hebben. Ze zijn wat dan dat ze kiepen zeggen te schrijven. Met mijn idee, raak, kiepen zeggen, ze willen wat lama. Kikar beroer achtavu. Bacheram bidot. Maceren keen. Gimel damok nitbareru lated labo. Yes, salos mokin. Sine chokma binabidat vesevam. מידות שבטים ביביניון וכל מי שרוצה בשמחה מוזמן להירשם כמנוי וכך אחר הוא יראה את כל השיעורים וההתוועדויות. הוא רק קיבוץ הרצי ועומת. למה? כי כך ברור עכשיו הוא בסבן בשבת המידות. אבל מה שאין כן, גם הדמוך נתברור לעתיד לבוא. שלא כן דווקא לעתיד לבוא להרחיב, אבל יהיה לו ככה את גבולכו, שיהיה קיבוץ ארץ גמל עומת, כיני קינג'י וקדמני, ואיזן לנמור, בטעם הדובר, זה כמו שבכלל סדר האינסטנציות. הרי עיקר הכבוד הוא לעשות לו דרו בתחתנים פה למטה. היינו שבן זה דווקא הוא טובה ותנוג שלמעלה. כמו כן, הוא גם בפרטי עבוד את הברורים שקורותי ותנוג שלמעלה הוא לא באביר ורדגים למלכן. אלא בבירור לשבע מידות שלמטה מהמכן דווקא. ובני יובן שדר מספר השנים של יעקב בהתחלה 7 שנים ואחר כך 40 ועד 100 שנה בקיסורים. יעקב אבינו היה חי 147 שנים. כעיקר החיים של יעקב הוא בעבודתו לעשות ברוך דרך בתחתונים פה. ולא כן עיקר עבודתו הוא ובברור שבעת המידות. דווקא. 7 שנים שורשם בזאת דעת כמביא 4 דרוזים שלמעלה. מכל דבר ועד שזה פועל עליה. גם ב-40 שנה, שהם 4 מידות, כפי שהם ב-100 שנה, שכאלה מבחינת הקטע. הנה מ-40 ו-100 שנה, הם בית פעמים 70, כמביא 4 דרוזים, ועד דרך המביא 4 רכים,
Barokke Bemalmagen Gerichtsnoren. Benjen Weihochgerichtsnoren. Mertunen Betriebsnoren. Betriebsnoren. De Meersnoren. Als Prinzessokitter. Weihochgerichtsnoren. En mijn meisjes verschillen in mijn midden. We jessen. Lijmen. Atamse gabi. Jacob. Nu stanotje door mijn motto bezorgen. Kiepsoor. Racht gelat naar beetje. We lachen. Aya, we dubben de bezetter de middelmodel met de mensen die zich bezig. Wat ze de gaten gaan bezitten bij toch kunnen. Mensen kunnen Jacob. הבכיר שבאבות, והיה בארץ מצרים, תחתון שני תחתון למטה ממנו. ולכן דווקא אצלו נפל בתכלית, אצלנו שעניון. העניינן על דדירו בתחתונים, שעיקר עבודתו הייתה בין 7 שנים, בירורו מידון שווה, עד הרבה, שפעל אחר כך אלוהי במייכן וכתר. והיא נאמן שהיה בת שמן דבונים, ומזה מובן. De kishem sheni zi ala bei Yaakov avinu. Ala bei Yaakov. מהאבות ועד שהבכיר שבאבות ובפרט על פי המבייר באיגרת הקיידן שלא נשמה שלו הייתה כלולה מכל נשמת ישראל. אנו נקנו גם בעבודת כל ישראל בכל הדבות שצריך להיות העבודה בכל העניינים הנ"ל, וזהו גם סיום ספר בראשית, הנקרא ספר היתר, להיותו ספר אהבות שנקרא בזורים, ולפעמים איתו כתוב שהוא גם ספר הצוותים. שנקרא בשבים, שקרבה ידעו להיות כמו אהבת והצוותים, שנקרא בשבים וכו'. למה? כי גם כל ישראל נקראים בשם האב, בשם ישראל כמו שקוט וחסודקים, ידעו לשמחת ובשבים את פניך. כתוב את זה. וכמובן גם בנוער פרסתנו, ועד שכל אחד ואחד מישראל עוד מרפא סוכנה בסיום התפילה, בכל יום, הן במתחל והן בשבת, וביום טוב ברשתנו וביום הכיפורים.
I'm just gonna move on. So for that, I was gonna go in my song. It's not the color of the book of me, so I was very much in the Bible to see you. The message, man, I got him, last and next book, dear of the Tostanian. I pray for God, bear with me, by the call of mammoth. The cream of your doctor, the cream, you're the smoker, and the smoker, and the smoker. Say, I am Indian, pardon, the sun, the best of me, the translation. When the Gmorat has divided, but the Gmorat no la. The Christian, the boy, the road, the road. Wel dacht ik, nevig. Op een merk bij een minuut mammoet, waar ik jullie aan mijn was, neem me alle dingen betracht het kunnen. Ben ik morgen tijd, waar dat een dutje, ze, wat met na voor kan van de mijn botje de gonu. Bet ik wat dona. O dat vele liefnee kaftijven. Ach nou, dit kijk hoe dan op belachen. Let wel. Immere be. Ik record dit, Op bewijs dat ik dat niet vertrouwen voor mij het mammoet. De geheim wil ik ook.